פרנקל, פרופסור למתמטיקה. במקום הראשון בפסטיבל הזמר הילדותי בסגנון עדות הילדים, השיר אזורינו סוף על הקטינו, בביצוע פיצי קרובית. אזור חיוג טבריה 067, אזור חיוג אילת 059, אזור חיוג חיפה 04, אזור חיוג חיפה 04, ורק ירושלים 02, ורק ירושלים 02, ורק ירושלים 02, ורק ירושלים 02, ורק אחר כך השתכללתם בתוכניות האירוח שבאו אחר כך, ומכפלתם את עצמכם ועשיתם גבעתרון עם כל מיני דמויות. זה היה כבר... זה באמת לזכותם של הבמאים שהיו, אבל גם לזכותו של ארלה גולדפינגר, שהיה בא לאולפן, אומר, מה זה הרצפה הזאת? אחרי שכבר הקליטו להקת ריקודים שלמה, הוא אומר, זה נראה עלוב, זה נראה... שופך מים על חצי מהרצפה כדי שהרצפה תבהיק, מזעיק עוד פעם את הלהקה שכבר התפשטה ומלביש אותם עוד פעם ועוד פעם מתאפרים. כמובן אז הקהל נשאר עד 1 בלילה עד שהוא נכנס לאולפן, והם רוקדים חזרה את הריקוד, ופתאום זה מקבל איזה, הוא מכניס 2 מכונות עשן, כופה עליהם להכניס את מכונות העשן, משנה תאורה, ופתאום הכל צומח אחרת, הכל נראה אחרת. אז גם בעניין הזה עושים שיר יום שלם הקלטנו את כן העולם ומקום עם כוסן בזק המפורסם. שזה נעמי שמר כתבה לך. נעמי שמר כתבה. זו יוזמה שלי. אמרה לי בוא נעשה שיר עם נעמי שמר על חוד החנית וזה, ואני משכנעת את נעמי לכתוב, ואני מבררת עם מוני ובר אבא אם הם מוכנים והם מוכנים. שימו לב לפפואנים כבר גנבו את הזהב, בעני בתוך הג'ונגל מלמד מורשת קרב. נוע חבר'ה נוע! בהונג קונג יש תור לוויזה, אז אני עומד בתור, וכשהאביב הסיני יתעורר אני אחזור, כי העולם הוא מקום לא פשוט, הוא מתנדנד בין רשעות לטיפשות. מוני ואני נכנסים להקליט את המקום על בזק שביקשו אותה להקים רשת של טלפונים בהונגריה, ואז כאילו אנחנו נוהגים באמת ההונגרים המסכנים שולחים להם את בזק, ואני אומרת ללאה זהבי, תגידי לי איך אומרים כל מיני מילים בהונגרית, והיא אומרת לי ככה וככה, ובין היתר היא אומרת לי כסנם זה תודה. מה? כסנם זה תודה. יש טלפונים שופר פאפרת. שופר פארת? מעצנים, נו מבט, נקול חזה בוזק. אתה יודע מה, איך אומרים תודה בהונגרית? כוסנם. בהונגריה אומרת כוסנם בזק. כוסנם בזק. הלו, מה קורה? כוסנם הלו, בזק. עכשיו יותר טוב, שומעים כל עולם בטלפון של בזק. תגיד להם, אתה בא לשם, כוסנם בזק. רבקה, אני סופר הרבה הלוויות השתתפת בהם בשנים האחרונות, חברים קרובים, נעמי שמר, אהוד מנור, אחיך הגדול דן, יוסי בנאי. זה המון. זה באמת מין פגיעה כזאת. זה פגיעה, אתה חש חסר הגנה ואתה מתגעגע. בעיקר החסר הזה של רבקית, של אהוד, של שלום מתוק, של יוסי, של אחי, אחותי, של נעמי, צוחקת, מתוקה, חכמה, מנתחת כל הדבר באזמל, במילים שמורות רק לה. איך הסתדרתם פוליטית? את בקצה אחד, היא בקצה השני. ברגע שאני לא מבינה שאנחנו הולכים לקראת אבדון, היא בוכה, ובכך מסתיים הוויכוח שלנו. אז לא מתווכחים. נעמי כתבה וגם הקדישה לי בספריה, וזה אחד הדברים הכי מרגשים. לרבקה, כמה וכמה שירים. אין לי רגע דל, כבר מאוחר יונתן ומיכלי, שזו ממש מתנה שהיא כתבה
לכבוד ילדיי יונתן ומיכל. כבר מאוחר יונתן ומיכלי, שר הצרצר בשפתו הלילית. מי זה קורא לי ומה זה היה לי, באה לעצמה תבשר גחלילי. יש לך קטע עם אנשי ביטוח. כן, בעלך הראשון, בעלך השני. כן, מה אתה אומר? אני לא יודע. אני מרגישה פוליסה. בדיוק. מרגישה מוגנת. כן, עכשיו תשאל אותי מה זה אקטואר, מה זה... אני לא יודעת על מה מדברים איתי. אני יודעת שפרומיל זה 1/1000, זהו. ואני מבין שאת בעלך השני הכרת עוד שהיית נשואה לבעלך הראשון. לא, הכרתי אותו לפני בעלי הראשון, הרבה לפני. אוקיי. הם היו מגיעים לכל ההצגות שלי, ואחרי זה רובין התאלמן. הכרתי איתו מאוד את אשתו, את חיה לזל, ומאוד השתתפתי בצערו. ואחרי כמה שנים ראיתי אותו עם חברה, ועוד יותר שמחתי בשבילו. ואחרי זה יום אחד הוא שאל אם אפשר להתקשר אליי. וקבעתי איתו באמת איזה שבועיים אחרי זה. ואיך החיים? מאז? הרוב טוב. הרוב טוב. טפו טפו, טפו טפו. למה את הכי מתגעגעת? למה אני הכי מתגעגעת? שכולנו היינו יחד. זאת אומרת, מה שהייתי רוצה עכשיו, שבכל זאת הוריי יהיו, ואני אראה להם את הילדים שלי ואת הנכדים שלי, ואימא שלי תראה כמה מאיה בעצם עם הכישרונות שלה, כי היא הייתה פוליגלוטית, אימא שלי הייתה מתרגמת סימולטנית, ואני רואה שמאיה מסתמן בה גם כישרון למתמטיקה שהיה לאימא שלי. אתה יודע שמראים תעודות, אנשים מראים, אני החבאתי את כל התעודות שלי, ילדים לא ימצאו את התעודות של אימא שלי, כי היא הייתה תלמידה מופלאה. מפחדת מהזקנה? היא לא הגיעה כבר, ואני מפחדת. איך אני יכולה לפחד ממצב קיים? כן, זהו, את ככה מגדירה את עצמך? מההידרדרות, אתה מתכוון. הזקנה כבר פה, היא איתי. עכשיו מגיע מצב ההידרדרות. וכל פעם שאני מסתכל ואני בונית באנשים באמת, אז בפעמים בטח אני אהיה ככה. ואני אהיה בגובה השולחן הזה, אולי אלוהים יחסוך ממני, ואני לא אגיע לזה. אבל אני מתארת לעצמי, אני הולכת ומצטמצמת. כמו שאני אמרתי, אני נדחסת לתוך עצמי. מה החלום הכי גדול שלך? כי כולנו נגעו יחד. כולנו, השרונים, הלבוביצ'ים, המיכאלים, שיהיה לנו איזו נחלה ענקית. פנטזיות החמולה. כן. באמת? כן. איך היית רוצה שיזכרו אותך? מתראיינת בקלות. עכשיו אם אני אגיד לך איך אני רוצה שיזכרו אותי, תוך שנה אני מתה, זה בכל, כולם מבקשים את הפוטג' הזה. אתה לא יודע איזה ריב יהיה. וערוץ אחד, אתה יודע כמה הוא ידרוש בשביל זה? זה לא פייר שאני אגיד מה אני רוצה שיגידו אליי כשאני מתה. את חושבת על זה בכלל? זה בכלל מעסיק אותך? המוות מעסיק אותך? לא, מעסיק אותי, איפה יקברו אותי? באמת? כן, כי בעלי הראשון יקברו ליד אשתו שנפטרה, הם קנו חלקת קבר, הוא קנה משותפת איתה, כי הוא חי איתה 20 שנה בכל זאת. בעלי הנוכחי, כמובן עם אשתו שנפטרה. עכשיו, אני נשארתי בלי כיסא. יש לי בעיה. אז יכול להיות שאני אצבא את גופתי למדע אם המדע יהיה מעוניין. יש בעיה עם המדע שהוא לא כל כך מעוניין בקשישים אחת. ושתיים, שהוא מחזיר אחרי זה חלקים. אז זה מחייב עוד פעם לעשות איזה מין לוויה מאוחרת כזאת של חלקי אור. וזה לא החלק החזק שלי אגב. ואז עוד פעם בני המשפחה נקראים לדגל. וזה מעמד גרוטסקי. זה תרחני קצת נהיה. אני רוצה שיזכרו אותי טוב הילדים שלי. אז יש לי בעיה, באמת, מקום הקבורה הרבה יותר חשוב לי ממה שיכתבו עליי. לשמחתנו, אנו נאלצים לשדר מיד את שמות המשתתפים בהפקת התוכנית. סביר להניח כי שידור זה ייפסק פתאום בגלל הסנקציות שנוקטים פועלי המחט. כידוע, צמוד שכרם של עובדי המחט לשכר הגננות והמורים, ששכרם צמוד לשכר ההנדסאים ועובדי הרנטגן המנהליים. אלה צמודים לרופאים, למהנדסים, לעיתונאים ולטכנאי השידור. ועל כן כאמור, ייתכן והשידור ייפסק פתאום, ואיתכם הסליחה.